החליפה, בואנה מישהו גנב לי את החליפה. ליזה, אני חייב למצוא את החליפה. אל תדאג, אנחנו נמצא את המדים שלך. בוא ננסה להיזכר, אחרי בית ספר, לאן הלכת? אחרי בית ספר הלכתי לעזור לסבא בגינה. הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זה? ואחר כך לאן עוד הלכת? הלכתי לדודה זהב להיות עם המשפחה. ואחר כך לאן עוד הלכת? אחר כך הלכתי למבחן חגורות בקראטה. אל תדאג, אנחנו נמצא את המדים. אבל קודם כל אנחנו נלך לדוד משה, נדליק חנוכיה, נעשה את המצווה, ואז אנחנו נמצא את המדים. בסדר, ומי שעשה את זה, נפרק אותו. סגור. אתה שומע מישהו מתאמן בקראטה? לא, לא שמעתי אף אחד.